בוא נפתח רגע משהו. בא לי ש-2021 תחזיר אותנו לדברים הפשוטים, שעושים לנו טוב. חיבוק עם חברה שפגשתי ברחוב. לראות את סבא וסבתא, משחקים עם הנכדים שלהם, בלי לחשוש. או פשוט לראות חיוך, ולא מאחורי מסכה. אתם רואים? אנחנו לא צריכים הרבה. חדש מתנובה. יוגורט עם רכיב אחד בלבד, רק חלב. תעשו לעצמכם משהו טוב.